ואפור אדום? לא. שלום לכם, אני יונתן. כמו שאתם רואים, אני עם אביאל ואסף, שתי חברים מאוד טובים שלי. והיום אנחנו עושים הבוב, אז בואו נתחיל. אביאל, אתה לא רואה את המשקפות. רגע, רגע. איזה מקליט. תתחילי, מהר. אל תעשו הכי מהר, אני לא אוהב מהר. הכי מהר שלך. לא. בלי ידיי. אל תעשו כזה. רגע, שומעים את זה או מה? כן, שומעים אותנו. זה בטח יהיה עוד פעם עם העיניים. אין לי מיכים. אתה זוכר את זה? לא. אני בסוף פה למים. אז תביא, תעשה לנו ככה. אני אמרתי להביא. בואו. לא, הגופה. לא, הגופה. וואו, לא, אני... אוי, בלאט, בלאט. תראה, תעשה. בלאט. די גויה! יאו, יאו, יאו! וואו!
המים בצד השני, לא יודע איך. מה אתה מדבר? לא. אוי לא. אוי לא. אני יודע! או, משימה! ולא! לא! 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 אביאל! רגל! אביאל! או! יש לי יורד לי דהור! נכון. אנחנו כאלה הומוי! עוד שנייה, את מחל את הערבוב על סגן! הומוי! ממש נופל. לא משנה. יאללה, בלי ידיים. דווקא זה לא כל כך קשה. מה? אני בלי ידיים, זה לא קשה. איזה כיף, אמרנו 3 דקות לציבור. תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם תנו לייק וסאב, ואני אראה אתכם בפרק הבא שלי, אז ביי ביי לכם.